הגענו לרגע שאליו קיוו עם ישראל במשך 2000 שנות גלות. הקדוש ברוך הוא עומד לגאול אותנו גאולת עולם מגלות כואבת וקשה של 2000 שנות גלות. המקובלים, הצדיקים שחיים עמנו היום, מגלים לנו שהתקופה שעוברת על עם ישראל כעת היא זאת התקופה של חבלי לידה האחרונים לפני לידה עם משיח. על כן, עם ישראל היקרים, כתוב בחז"ל הקדושים שהשכינה הקדושה גלתה יחד עם עם ישראל, ובלי השכינה לא היו יכולים עם ישראל להחזיק מעמד רגע אחד בגלות הכואבת הזאת. במשך שנים עברנו משברים, עברנו גלויות, עברנו את השואה. עם ישראל קיבלו את החוזק מהשכינה הקדושה שעמדה להם לעזרה בעת הצער והיגון. אבל זהו, הגיע רגע האמת שבו הקדוש ברוך הוא הולך לגלות את שכינתו, להתייחד עם השכינה הקדושה בייחוד השלם, בבניין בית המקדש שייבנה בקרוב ממש על ידי משיח צדקנו וירד מהש משמיים. כתוב בחז"ל הקדושים שכאשר הקדוש ברוך הוא ירצה לגאול את עם ישראל, הוא יחזיר את השכינה מהגולה לארץ ישראל כדי שתהיה הכנה לבניין בית המקדש. על כן תדעו לכם, אחים ואחיות יקרים, אלו שנמצאים כעת בגולה, בואו יחד עם השכינה הקדושה לארץ ישראל. אתם לא יכולים להישאר עוד בגולה. אין לכם את השמירה האלוקית. ככה מגלים לנו הצדיקים שחיים איתנו היום. על כן, תקשו עצה, תראו איך לעשות את הדבר הזה בצורה הכי טובה. אם תעשו את זה, בעזרת השם, תזכו לראות יחד עם כל עם ישראל את הגאולה הקרובה, והתקיים לנו ההבטחה האלוקית. אותו הבטיח הקדוש ברוך הוא לשכינה הקדושה, הלא היא רחל אמנו. קול ברמה נשמע, נהי בכי תמורי, רחל מבכה על בניה. מי ענה להילחם על בניה כי איננו? כה אמר השם, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה. יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבולם. הגיע הזמן לשוב לגבולם, לארץ ישראל, לבית הנצחי של עם ישראל. בואו אחים יקרים, מחכים לכם עם ישראל לחזור יחד עם השכינה אל ירושלים עיר הקודש ולראות בגאולה הקרובה בבניין בית המקדש. אמן ואמן.